אני לא זוכר באיזה שלב בדיוק זה היה, אבל אני זוכר שבאחד הימים המגד הגיע אלינו לפלוגה, כינס את כל הפלוגה, ורצה כנראה לתת נאום להעלאת המורל. הוא ידע שאנחנו מכירים הרבה חברים מהגדוד השני שנמצאים סג'יה, והוא אמר לנו, אתם לא צריכים לדאוג להם יותר, אין יותר סג'יה. סג'יה נמחקה. כאילו, היא לא מופיעה יותר במפות. אין סג'יה. זה היה המילה שהוא אמר, אין סג'יה.